מערכת. דבר מאוד חשוב שיהיה בתוך המערכת שלנו, זה נושא של משתנים. משתנה תלוי, בלתי תלוי, מושפע ומשפיע, זה מילים רגילות. דרך השינוי של המשתנה הבלתי תלוי, כלומר, איך גרמנו למשתנה הבלתי תלוי להשתנות, איך עשינו אותו. דוגמה, אם אני עשיתי ניסוי שבו השתמשתי בריכוזים שונים של חומר, כמו שעשיתי במיקרוביולוגיה. לקחתם 100 מיליליטר, 100 מיקרוליטר, ושמתם אותו בתוך 900 מיקרוליטר, סך הכל קיבלתם מיליליטר אחד שלם. אז מהלתם את זה. אז פה אנחנו אומרים, איך ביצענו את הניסוי, שבו שינינו את המשתנה הבלתי תלוי. אז פשוט לפרט איך עשינו את התהליך הזה. זה כתוב לכם כמובן בהוראות, אבל אתם צריכים לדעת שזה הדרך שבו אתם עשיתם, וגם להסביר את מה שעשיתם. דרך המדידה של המשתנה הבלתי תלוי. במקרה שלנו, שאנחנו עושים אותו במיקרוביולוגיה, אני אפרט קצת בתוך הדברים, סליחה. ולא משתנה תלוי. מה? היה ראשון משתנה תלוי. משתנה תלוי כן, אבל לפני שנחבור עליו, אנחנו נדבר על מה שעושים במיקרוביולוגיה. אז אנחנו לקחנו בעזרת פיפטו חצי אוטומטי, כן, זה היה חצי אוטומטי, נכון פה איזושהי לחצה, לקחנו פה 100 מיקרוליטר, ושמנו בפנים, ובצד השני לקחנו 900 מיקרוליטר, ושמנו בתוך המפריד. זה היה המיבול שלנו, של המערכת. רגע, זה... כלומר, 900 מיקרוליטר ו-100 מיקרוליטר, נותן בסופו של דבר 1,000 מיקרוליטר, או 1 מיליליטר, שזה הנפח הסופי. למשל? רגע, פשוט לא מעניינים, איזה מעבודה מדברים? במיקרוביולוגיה. זה שעשינו במלון. נכון. אתם עשיתם זריעה על גבי צלחות, זריעה על גבי צלחות, שבזריעה על גבי צלחות לקחתם כל פעם ממהול אחר, לקחתם 3 מיהולים שונים. בסופו של דבר, מה שקיבלתם זה מיהול של 1:10. למה מיהול של 1:10? אתם צריכים להסביר. כלומר, לא יהיה כתוב לכם שמהלתם פי 10, אלא כתוב לכם כך 100 מיקרוליטר, עושים בתוך 900 מיקרוליטר. אנחנו צריכים להתייחס את זה בצורה הנכונה ולהסביר מה שעשינו. בתוצאות או בהוראות זה יראה אחרת. למשל, כך 100 מיקרוליטר, נוסף 900 מיקרוליטר. אין פה תיאור של המשתנה הבלתי תלוי. אלא יש פה פשוט פקודות. אנחנו צריכים להוסיף אצלנו במקרה שלנו, מהלנו פי 10. אתם צריכים להסביר למה מהלתי פי 10. איך אתם שמהלנו פי 10? כי לוקחים את ה-V, כלומר את הנפח של המדגם, ומוהלים אותו בנפח הכולל, שזה מדגם פלוס תמיסת מיהול. במקרה שלנו זה ה-100 מיקרוליטר ועוד 900, ולכן כשאנחנו לקחנו את המדגם שלנו שהוא היה 100 מיקרוליטר, אז מהלנו 100 בתוך ה-1,000. לכן כשאנחנו קיבלנו את המיהול, המיהול שלנו הוא מתבטא בצורה הבאה, V של נפח, קוראים לזה תמיסת ה-M. למה תמיסת ה-M? כי היא זו שהתחלנו בתוך המערכת, חכה V של נפח כולל. וזה שומש בסופו של דבר למיהול שלנו. שוב במקרה הזה, עשינו. אז פעלנו פי 10, 100 בתוך 900, נתנו 1,000 וכן הלאה. אז יש לנו דוגמה שבה אנחנו יכולים לתאר איך ביצענו את המיהול שלנו, ואיך מדדנו אותו. עכשיו, חוץ מאשר המשתנה הבלתי תלוי, יש לנו את המשתנה התלוי. המשתנה התלוי, אנחנו ספרנו כמה מושבות יש לנו לגבי הצלחת. אז היו צלחות שקיבלנו צפיפות מאוד נמוכה, ויש צפיפות שהייתה מאוד גבוהה. אז קיבלנו נמוכה וגבוהה. אנחנו צריכים לתאר את התוצאות שיש לנו בתוך המערכת. איך מדדנו את המשתנה התלוי שלנו? זה היה תלוי, זה היה בלתי תלוי.
אז מדענו אותו על ידי המספר, פשוט ספרנו, זוכרים? פשוט סימנו אותו עם דושים, זה היה קבוצה של יוג'ו, נכון? אם ספרתם? פשוט סימנו עם דושים מחוץ לצלחת. חשוב מאוד לציין את זה שספרנו מחוץ לצלחת כדי להימנע מהידבקות של זיהומים שלא עוצרים בתוך המערכת. אז יש לנו פה דרכי מדידה של כל אחד ואחד מהדברים. שאלות?